עוד ועוד מחקרים מוכיחים כי קירות הבתים שלנו פולטים חומרים מזהמים, ובמקרים מסוימים אפילו פולטים קרינה. מתברר כי הפסולת המזהמת של חברת החשמל מערבבים בכמויות גדולות כמעט בכל מוצרי הבנייה. הפתרון לבעיה הזו מגיע מהגליל, על הטיח הירוק, כתבנו אביב עזוז. אנחנו רואים שכל המים נספגו בתוך הקיר. אם היו יודעים על, אפילו מעט על הסכנות שבאפר פחם ובאחוזים שמובלים אליהם הביתה, אני חושב שרוב האנשים היו מתנגדים לזה. שנים רבות מנסה נפתלי בועדנה לשכנע את הרשויות כי מקירות הבתים שלנו נפלטים רעלים, ואיש לא ממש הבין על מה הוא מדבר. והיום גם בכירים במשרד לאיכות הסביבה מדברים על סוג של פצצה מתקתקת. אנשים בכירים במשרד לאיכות הסביבה מגדירים את הנושא של האפר פחם, שאולי זה סיפור אסבס מספר 2, שהם לא היו רוצים שילדים שלהם ישנו בחדרים שבנו אותם בחומרים מעולים באפר פחם. שמעתם נכון. כיום מתפרסמים מחקרים רבים התומכים בטענות הקשות שלו. אפר פחם הוא חומר שפולט גז רדון. הגז רדון מתערבב עם האוויר שאנחנו נושמים. זה בעצם יוצר לנו קרינה בתוך הריאות, דבר שעלול להוביל לסרטן ריאות או לבעיות נשימה. אנחנו יכולים לחקור ולראות את המדדים המתמטיים, כמה מסרטן הטיח הזה והחומר איתום הזה, לעומת כמה בריא הטיח אדמה וטיח סיד, שהם חומרים טבעיים שבאים מהטבע ולא יכולים להיות בעצם מזיקים, כי זה אדמה, זה פה, זה מתחתנו. זה החומרים שמהם אנחנו נוצרנו. לקחנו על עצמנו לתת לציבור פתרונות. הציבור ימשיך לבנות את הבתים שלו, המודעות לאפר פחם תעלה, אבל צריך גם שיהיה פתרון. אז למה לא כל הבתים החדשים נבנים עם טיח נקי מרעלים? אם תשאלו את נפתלי, ישנם גורמים רבים שמעוניינים שהמחקרים האלו לא יעשו יותר מדי רעש. כמו שאני רואה כרגע, יש פה גורמים אינטרסנטים במדינה, כבדי משקל, שיש להם אינטרס מאוד מאוד גדול, שזה לא יהיה בשיח הציבורי. אנחנו לא מנצלים את המצלב, לא מפקים את המחירים. כולנו תקווה שאנחנו נהיה חוד החנית וששאר התעשיות ילכו אחרינו. הרבה פעמים המוסדות מכירים את הסטנדרט ולא מכירים דברים שחורגים מהסטנדרט, וכל דברים שאתה חורג מהסטנדרט אז הם מערימים המון המון קשיים. תנו לנו לנשום אוויר נקי בבית שלנו, אומרים חובבי הבנייה הירוקה, שלפני מספר שנים נחשבו לסתם משוגעים. למה לגור בבתים כאלה? למה לגור בבתים שפולטים עליך קרינה? אני לא יודע. לחיות בבית שעשוי מחומרים טבעיים, שאנחנו מקווים שישמרו גם על הבריאות שלנו לאורך שנים, ועל הבריאות גם הפיזית וגם הנפשית. המשפחה שלי ואני, אנחנו גרים בבית שהוא טוב לנו, בבית שהוא בריא, בית שכיף לגדול בו, כיף לגדל בו ילדים. באותו נושא מצטרפת לנו באולפן לילך מוצפי. שלום לילך. שלום רז. אז בעצם בנייה ירוקה היא גם בנייה בריאה? בנייה ירוקה יכולה להיות בנייה בריאה יותר. בחומרי בנייה קונבנציונליים הרבה פעמים משתמשים בחומרי גמר שפולטים רעלים, צבעים למיניהם, דבקים למיניהם, שפשוט פולטים חומרים שהם לא טובים לנו, לא טובים לנו לנשום. זה רק בטיח או שזה גם בחומרים אחרים? לא רק בטיח, בחומרי גמר. צבע של הקיר יכול לפלוט חומרים שהם רעילים לנו. היום כבר יש צבעים שהם יותר ידידותיים. היום כבר יש צבעים שהם הרבה יותר ידידותיים. אז בנייה ירוקה מתייחסת גם לאספקט הזה של בריאות המשתמשים, שבעצם נמצאים בבניין. בנוסף, בנייה ירוקה בדרך כלל מתוכננת לעברור טבעי. זאת אומרת, להכנסה של אוויר צח ונקי מבחוץ, ומצליחה להימנע ממה שנקרא תסמונת הבניין החולה, שבניינים שהם לא מעוברים בצורה טובה, אנשים שחיים בהם או שעובדים בהם חולים בתדירות הרבה יותר גבוהה. אבל ידוע שזו בנייה שהיא בעצם בסופו של דבר לאנשים בעלי ממון. מה אנשים ללא ממון עושים במקרה כזה? אני לא מסכימה עם הקביעה הזאת. למה? בנייה ירוקה מתחילה קודם כל בתכנון נכון, תכנון אקלימי. תכנון שמתייחס לסביבה שבה אנחנו בונים, לאקלים שבו אנחנו נמצאים, שיודעת לקחת את השמש ולהכניס אותה בחורף ולחמם את המבנה בלי השקעת אנרגיה, להכניס אוויר צח בלי השקעת אנרגיה כדי לקרר את המבנה בקיץ. זה רק תכנון, זה לא עולה יותר, וזה יכול להתאים לכל אחד. יש הרבה ביקורת נגד בנייה ירוקה. מדברים על בתי בוט שבעצם יש חלונות מאוד מאוד גדולים ודברים שנכנסים שהם בעצם פחות ירוקים. מה התגובה שלך לדבר הזה? כל סוג של בנייה יכול להיות ירוק או לא ירוק, תלוי
מה עושים ואיך מתכננים. וכמו שאמרתי קודם, זה מתחיל בתכנון נכון. אני מסכימה לגמרי עם הקביעה שבית בוץ הוא לא בהכרח מתוכנן אקלימית, ולכן הוא לא בהכרח בנייה ירוקה מבחינתי. אבל באותה מידה, בית שעשוי מבטון, הוא לא בהכרח בנייה לא ירוקה. אם הוא מתוכנן נכון, אם הוא מתוכנן שוב, לקליטה של השמש בחורף, למניעה של השמש בקיץ, לעיוור טבעי טוב, לתאורה טבעית שהיא נורא נורא חשובה לבריאות שלנו, אז הוא יכול להיות בנייה ירוקה גם אם הוא בנוי מבטון. ובאותו דבר, בית שהוא בנוי מבוץ, אם הוא לא מתוכנן נכון, הוא לא בהכרח בית ירוק. אז מה באמת הדברים הבסיסיים לאנשים כמוני שלא מבינים בדבר הזה? את מדברת על תכנון נכון, בנייה נכונה. תני את הטיפים הכי חשובים בעינייך. הטיפים הכי חשובים. דבר ראשון, לדאוג לבידוד טוב. בידוד טוב היום, רוב חומרי הבידוד הקונבנציונליים הם לא יותר יקרים, זה היום זה כבר נכנס כסטנדרט. מדברים על שכבות של בידוד בקיר, על זיגוג מבודד, זכוכית מבודדת, זה כבר עושה שינוי מדהים בתחושה שלנו בתוך הבית. זה הדבר הראשון. הדבר השני הוא לתכנן את הבית בהתאם לכיווני השמש וכיווני הרוח. השמש בחורף מגיעה בעיקר מדרום, ולכן חלונות לדרום יכניסו שמש בחורף וכמעט לא יכניסו שמש בקיץ. חלונות מערביים ומזרחיים, ונרצה אותם קטנים יותר להכנסה של אוויר בקיץ, ושכמה שפחות יכניסו את השמש בקיץ. זה כללי אצבע הכי פשוטים על קצה המזלג. תודה רבה לך. אני מקווה שאנחנו נהיה יותר ירוקים ויותר בריאים. תודה.